הצעה מעניינת, לקראת יום ירושלים, יום חשוב, כן, לא מופיע בתנ"ך יום ירושלים, אם כן, מה החשיבות שלו, המשמעות שלו, וההופעה של תאריך העומר של יום ירושלים, אין מקריות, ראינו כבר גם בהכרסה של טראמפ, באחד מימי העומר, מאוד משמעותית, עם הספירות. אם כן, מה קורה פה גם? אם כן, משהו מדהים. כ"ח אייר, וכידוע, יום ירושלים, גם תירתו של שמואל הנביא, יש קשר כידוע. וכ"ח אייר, יום ירושלים, מהו בספירת העומר? אם כן, בספירת העומר זה היום הראשון בשבוע השביעי של המלכות. ודאי שמתאים, מלכות וירושלים הולכים ביחד. משהו מאוד מעניין זה, דרך אגב, שהגימת ירושלים, אחר כך נדבר כמה גימטריות שונות, אבל הגימטריה של ירושלים זה הגימטריה של מלכות, 496, היא 100. מה זה 100? הגמרא אומרת בשבת, פרק הבונה, האות קוף, קוף של קדושה, מסמל לקדושה. גם ברור שהשלמות של הקדושה זה בשלמות עשרת הספירות, 10 כפול 10, 100. כן, זה מה שבאמת ירושלים. האמת של ירושלים זה הקדושה שבירושלים, זה המיוחד בה. לא, צערנו, הפסטיבלים שעושים שם, זה לא מה שמאפיין את ירושלים, זה כדאי לעשות בתל אביב, אולי גם שם לא. לפחות ירושלים, מה שמאפיין אותה זה הקדושה. לכן ירושלים שהיא המלכות, ברור, מה שמשלים אותה, מה שממלא אותה, זה הקדושה, עוד קוף מאה, וזאת היא בעצם הגימטריה של ירושלים 596, 496 מלכות פלוס 100 שזה קדושה. כן, זה עצמו חשוב לדעת. בכל זאת משהו מפליא זה ביום שירושלים נכבשה, חזרה יותר נכון למקור שלה, מלכות ישראל. אם כן, השבוע הוא שבוע השביעי המלכות, יום ראשון, הראשון במלכות הוא חסד. מה זה מלמד? מלמד שברוך השם זכינו למלכות לירושלים, אבל כנראה עדיין בחסד, כנראה שעדיין חסר את הדין שממש יגיע לנו ירושלים, מתנהגים בקדושה, לא מחללים שבת, שומר קדושת הצניעות, יש לאישה שעדיין לצערנו לא כל כך מצוי. אם כן, חסד שבמלכות, זה בדיוק היום המתאים ביותר שקיבלנו בחזרה את ירושלים. נו, יום שני, שגרירות גבוהה שבמלכות. נו, גם מעניין. אבל הכי מעניין זה הגימטריה של התאריך של יום ירושלים, כ"ח, אייר, והספירות. חסד ומלכות. כן, הגימטריה של כוח כ"ח 28. אייר 221. ולא אייר, דרך אגב, כוח. לוקחים רק את התאריך, כוח. אייר זה משמעות אחרת. כוח 28, חסד 72, מלכות 496, כ"ח, כוח 28, זה התאריך, חסד זה היום הראשון, ומלכות זה השבוע. כוח, חסד, מלכות, גימטריה ירושלים, פלאי פלאים. אין מקרה בעולם, הכל השגחה. אם כן, גם דרך אגב, מלחמת
ששת הימים שהתחילה בכ"ו אייר, כ"ו שם השם, ויסוד שביסוד, יום מאוד מאוד רגיש. אם כן, זה התאריך. מעניין, כפי שאמרנו, הספירה של יום ירושלים, אין מקרה בעולם. מה הגימטריה של יום ירושלים? יום 56, ירושלים 596, ביחד 652. מה זה 652? אם כן, הרבה רמזים מעניינים במספר הזה, אבל אחד זה מעניינים, זה אברהם, יצחק, יעקב, דוד, שזה בעצם המרכבה הקדושה. זה השלמות הרבה הרבה מסביב לעניין הזה של אברהם, יצחק, יעקב ודוד, ועם הכולל כמובן, שזה מגיע למספר הזה. אם כן, מעניין ביותר. דרך אגב, 43 ימים לעומר, זה גימטריה טוב השם. השם טוב. כן, נתנו את טוב ירושלים. טוב. אבל מה שבאמת חשוב מה לדעת, מה היא באמת ירושלים, מה השמעות שלה, וכל זה כמובן נתחיל עכשיו, כלומר בשטח הזה של גימת יאות של ירושלים וישראל, ונראה הרבה הרבה עומק בדברים, מסערים חשובים בתוכם, על מה זה ירושלים, חשיבות ירושלים, מה מקומה בתוך ישראל, איך הדברים באים לידי ביטוי באותיות לשון הקודש וגימת יאות. דברים מדהימים, מפלים ביותר, באמת, חבל שאי אפשר להראות אותם לאותם שמתלוננים ורוצים את ירושלים ואומרים ירושלים, אפשר לתת חלק ממנה וכולי וכולי. לצערנו, כמה דברים ממש לצערנו חסרים את העומק, לא יודעים מה זה ירושלים, מה הקשר שלהם לישראל. בעצם גם הרבה לא יודעים מה זה ישראל, מה זה אותיות ישראל. אומרים שהרבי מביז'יץ אומר שצריך לשנות את השם של ישראל, פשוט השם ישראל לא מתאים למדינת ישראל, שההתנהגות בה היא ממש נגד השם ישראל. מה זה ישראל? ישר כל, שרי כל. שרינו, איפה רואים על זה? חילולי שבת, פגיעה בצניעות, בתורה, בישיבות. מה זה נקרא? כן, ככה הוא טוען שצריך לתת איזה שם אחר. נו, צריך לשאול השם יפה. בכל זאת, ישראל, אם אדם יתבונן מה זה ישראל, מה זה אותיות ישראל, אז ידע איך באמת צריך להיות איש ישראל. אם כן, אנחנו עכשיו נראה את זה. דורש קצת התבוננות, מקווה שאנשים יהיה לנו קצת סבלנות להתבונן בדברים, ולראות כמה דברים מדהימים מראים לנו את הקשר של ירושלים לישראל, על ידי אותיות. אם כן, דבר ראשון, האותיות ירושלים, נראה את הטבלה הזה, י' ר' ו' ש' ל' י' מ', ישראל י' ש' ר' א' ל', כבר רואים שירושלים וישראל הולכים ביחד. יש לנו פה האותיות י' ר' ש' ל', שלוש אותיות מירושלים עם ישראל, י' ש' ר' ל'. כן, חסרות הו"ב והי"ד והי"ד בירושלים. נראה תכף שהם נמצאים גם שם. והכל על פי לשון הקודש. איך זה? איך זה בא לידי ביטוי? כלומר, יסוד גדול בלשון הקודש, נו, מי שקרא את הספר שלנו, מסורים בלשון הקודש, ספרים אחרים, כבר נוכח לדעת, בעצם ספרים אחרים היום כבר יש, ספר של זמיר כהן, הצופן, שהוא מביא בהקדמה שחלק מהדברים הם מהספר שלנו, מסורים בלשון הקודש, אבל ידוע, מגן דוד, אחד מהספרים החשובים, הקודמים, ולשון הקודש מביא יסוד גדול. באמת היסוד הזה מובא בהרבה מקומות, וזה גם את אחד ההסברים, איך יש בתורה 600 אלף אותיות של מעשה, יש רק 300 אלף ומשהו. כן, הכל מבוסס על היסוד, שכל אות בלשון הקודש, יש בה כמה אותיות. לא בכולם, יוד, אין. אבל באות א', למשל, יש לנו ו',
יוד למעלה ויוד למטה. בספר תורה כמובן דבר בולט. גם הגימטריה של יוד וביוד 26, עם השם שזה א' אלופו של עולם. בכל את האות וב אפשר לפצל ליוד ויוד וב, שני יודים וב, כן? ודרך אגב כתוב בספרים שלפני זה, לפני דר המבול, החטא של אדם ראשון הביא לזה, והחטא של דר המבול כיוון הביא לשינויים במבנה העולם, כן, הכדור קצת לא ישר כמו קודם. בכל זאת כתוב בספרים שבהתחלה זה היה כמו האות וב, כמו האף ושני העיניים, ושני עיניים, בדיוק זה האות של א', אם הוו לא הייתה עקומה, אם הוו הייתה ישר באלף, היה לנו את הוו, האף ושני העיניים, גם רומז גם לספירות. איך שלא יהיה, הנה, מה אנחנו עושים עכשיו? לוקחים את האלף של ישראל, מחלקים אותה לוו, יוד, יוד, ואז יש לנו שני יהודים ובאבים ירושלים. ככה שאם ניקח, כמובן המם, יש לנו גם המם בירושלים, מה קורה פה? אם כן, האותיות ירושלים, יוד ריש ובשין למד, כן, בעצם בתוך זה נמצא מישראל, כן? המם של ירושלים, היוד, האלף יש בתווה והיוד יוד של ירושלים. ככה שלמעשה יש לנו בתוך ירושלים רמז ברור שהיא מישראל. כן, לא כפי שעושים, אולי גם טראמפ חושב לתת חלק לערבים, מי יודע. בכל זאת, הוכחה ברורה מלשון הקודש שירושלים היא מישראל, חלק מישראל. ולא רק זה, אפילו בגימטריה, כן, בגימטריה. הכל ישראל, כן, כל ירושלים ישראל. לא רק חלק ממנה מזרח, מערב ירושלים, מזרח ירושלים. הכל ישראל, הכל גימטריה 55. ישראל גימטריה 541, ביחד יש לנו גימטריה, הכל ישראל, כן? אבל כדי לזכות ירושלים, צריך לדעת מה זה ירושלים, מה זה ירושלים? ידוע, ירושלים זה ירו, עירה, ושלים, שלים, שלום, עירה ושלום, כן? השם ייראה, ככה, אברהם קרא למקום הזה, צריך עירה, עירת שמיים, בירושלים, וזה שיביא גם שלום לעולם, כן, עירה שלום, כן, הרבה אומרים, אבל מה שחסר, עירה, ירושלים זה המקום של עירה, עירה, עירת השם, וזה מה ש... צריך כדי לזכות לירושלים, ולא לשכוח שירושלים זה לא מקום שם לכל מיני פסטיבלים יפים, אלא לדעת שירושלים זה מקום קדוש, ומקום קדוש צריך להתייחס לזה כמו מקום קדוש, ולכן מקום קדוש, הגימטריה של מקום קדוש, מקום זה 186, 410, קדוש ביחד 596, מקום קדוש זה ירושלים. ירושלים היא עיר השלום, השלום בעולם והוא בישראל תלוי בירושלים. לכן לא פלא שהשטן עושה הכל שיפגעו ירושלים יותר ויותר פסטיבלים, יותר וידר לצערים דברים כנגד הקדושה, כנגד הסניות, כנגד התורה, וזה עושה בעיות, כן? עושה בעיות, יש לו חסר לצערים לו בעיות. אם כן, מקום קדוש ירושלים, וירושלים, כפי שאמרנו, עירה ושלום, זה השורש שבא מירושלים ובירושלים, לכן הגימטריה של שלום עד עולם, גם גימטריה ירושלים. וזה אנחנו רואים במילים שלום 376 עד 74, עולם 146 ביחד, 596, ירושלים. רוצים שלום בעולם, צריך לדאוג שירושלים תהיה מקום קדוש, שתהיה עירת השם, צניעות וטהרה, שמירת השבת, זה היסוד. ואולי הכי חשוב לדעת שמה
באמת יש בירושלים, כי מציון תצא תורה, ודבר השם ירושלים. איך זה בא לידי גימטריה? לידי ביטוי בגימטריה, אתה נכון. כאן כבר צריך כמובן להיכנס יותר לקבלה. וידוע בקבלה מאוד מפורסם ששם השם י' כבר, אוקיי? י' זה חוכמה, א' זה בינה, ו' תפארת, א' מלכות. כלומר, אלו בעצם הדברים המעניינים ביותר. חוכמה, בינה, ותפארת ומלכות. אנחנו מתקרבים לשבועות, אז אני אגיד לכם רעיון נפלא של הבן איש חי, על המשמעות של התאריך שקיבלנו בו את התורה, פשוט לא יאומן. כן, ידוע מפורסם שהתורה בסיני ניתנה לעם ישראל שיצאו ממצרים בשנת 2000, ב' זה 2000, תמ"ח 448, כמו התורה ניתנה לישראל 2448 שנה אחרי בריאת העולם. כן? קיבלנו את התורה, הרבה כתבנו על המשמעות של התאריך הזה, גם 49 עבלות, בכל זאת, דברים מעניינים על הזמן שניתנה התורה, שהוא גם לא מקרי. אומר הבן איש חי משהו מדהים. אומר, 2448 זה אותיות, גימטריה. 2000, כמובן, 2000, 2, ב, ת' 400, מ' 40, ח' זה 8. כלומר, ב' ת' מ' ח', ארבעת האותיות האלה, באמת מסמלים את השנה שהתורה ניתנה. מה ראשי התיבות של האותיות האלה? בינה, תפארת, מלכות, חוכמה, בדיוק. ארבעת שם השם, י', ו', חוכמה, בינה, תפארת, מלכות. אמנם הסדר שונה ויש הסבר לכך. זה מתחיל בבינה וממשיך לתפארת, למלכות, לחוכמה. יש הסבר לכך. התורה ניתנה עם פי הגבורה, והשם הזה מסמל גבורה. גם זה לא סתם אותיות, גם סדר נכון. זה הדברים רבותיי, לשון הקודש זה לא פשוט. גם השנה פשוטה. לשון הקודש ספק שהרבה הרבה יש בה כל דבר, הכל בדיוק במקום, במיקום הנכון. לא כמו שפות אחרות, בשפית אומרים אה, וכותבים את זה ב-10 אותיות. עברית, מה שאתה אומר, זה אתה מבטא. יש כמה מילים שיש בהם את האות ולא מבטאים אותם, אבל גם לזה יש סיבה. למשל, חטא. מה זה חטא? צריך להגיד חטל, מה זה? זה א' הזאת שמה. מה זה? משותקת? מה זה? מה קורה? אז גם לזה יש הסבר. שעל ידי שאדם חוטא, הוא משתק את א', את הנשמה שלו. א' זה אלופו של עולם, זה החלק לא קמים על אצל האדם. כשאדם חוטא, אז א' הזאת משותקת. כן? והיא מביאה גם לגולה, שא' הולכת, יש גולה. שאלף חוזרת, יש גאולה, אבל זה עניין של חץ, כן? לכן האלף לא מבוצע, כן? להראות לנו על הפוגם באלף. עושים תשובה, כמובן האלף חוזרת. זה בדיוק מה שקורה לאדם. אדם זה אלף דלת מהם. אדם מורכב מאלף, מלוקות. נשמה, דם, דם של הנפש. נו, כשהוא מת, ככה בית השלה אומר, שאדם הראשון חטא א', הלכה ממנו, נשאר דם, חומר ודם. 10 פעמים זה אותיות מת, כן? גם לא מקרה. מם זה 10 פעמים, 4, ות' אלפים מם, כן? הדומם, אדם, מביא את המיטה, לכן בא מיטה לעולם. כשאדם עושה תשובה, וכמובן זה החטא, החטא משתק את א', והאדם הזה, נעשה כאילו דומם, נעשה דם, איך אומרים באנגלית דם? טיפש, משהו כזה. בכל זאת, האלף הזאת זה אלף חשובה, כן? וכשהיא חסרה, אז כמובן יש צרות, גלות, גולה, יש הרבה. חיסרון א', חיסרון אלופו של עולם, בעולם, באדם.
ודאי שזה מאוד משמעותי. אם כן, הנה גם פה, רוצים להביא את הערך מאוד י' כי ו' כי, בינה, תפארת, מלכות, חוכמה, בטף, במחד שהתורה ניתנה, ניתנה. התורה זה שמות שם השם, כן, התורה שמות השם, ובדיוק יצא בצורה כזאת, פשוט לא יומן, אין מקריות בעולם. אם כן, נחזור ל-י' כי, שזה חוכמה ובינה. ידוע ש-י' זה גימטיה 10, א' זה גימטיה 5, ואם ניקח את ירושלים, ונכניס בה, מה שצריך להכניס בה, את החוכמה ואת הבינה, 596 ועוד 15 י"ק, גימטריה תורה. כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים, אבל כי שמענו רק בתנאי שיתייחסו לירושלים כמקום קדוש ויכירו שהשלום האמיתי הוא רק בירושלים, כשהיא באמת, כמו שצריכה להיות, מקום קדוש. וידוע שהיוד החוכמה מסמלת את אהבת השם, הבינה מסמלת את עירת השם, אהבה היא רק, זה יסוד של הכל, איך אומר הזוהר, העירה ואהבה זה כנפיים למצוות, שעושים את המצוות בעירה ואהבה, הם עולים למעלה. אם עושים את זה בעצלות, ברפיון וזהו, הם לא עולים למעלה, יורדים למטה, לפעמים גם מביאים את המלאק, כמו שהוא בעבר פידים, שהוא רפואי ידיים. משהו חשוב לציין, שכתוב פה רפואי ידיים, כמו עשו מצוות, אבל בעצלות וזהו. וכנראה, כך כתוב בספרים, שחס ושלום שאדם עושה מצווה, אבל בלי כוונה בעצלות וזהו, בא השטן וחוטף אותה. נותן כוח לשר שלו בשמיים ומביא את המלאק. ויסודות גדולים חשובים, וגם כמובן חשובים מאוד ליום ירושלים, כדי לדעת מה זה באמת ירושלים. כן, לסערו יחגגו את ירושלים, טוב, במקומות הבתי כנסיות, בתי מדרשות, ישיבות, ודאי, בדרך הנכונה, לימוד תורה אחרים, ריקודים, נחות, ניגונים, ירושלים של זהב, בטח שהרבה ינגנו את זה. אבל כמובן צריך לדעת את האמת. ירושלים, כי מציון תצא תורה, דבר ירושלים. כפי שראינו ממש בגימטראות, באותיות, בלשון הקודש, מה זה ירושלים. והכי חשוב, כפי שאמרנו, הדבר המדהים ביותר, שפיצול צאת א' לו' וי' וי', עם המם ירושלים, ממש ירושלים, מישראל. והכי חשוב לדעת מה זה ראשי התיבות, מה הם ראשי התיבות של ישראל. אם כן, ראשי התיבות הם יצחק, יעקב, יהוד, שרה, שין, רחל, ריש, א', אברהם, להם, לאה. כלומר, האבות והאימהות הם השורש של עם ישראל. והם עושים את ישראל לשרי כל אותיות ישראל, לישר כל, ישר עם כל. הם עושים את ישראל לשיר כל, שיר כל בעולם, לפרסם את שם השם בעולם, שיר כל. ועוד צירופים מעניינים בתיקוני זוהר על מה זה ישראל. אבל זה לא יאומן, ממש ישראל מראה מה זה השור של ישראל. ומה השור של ישראל? צריך ללכת בדרכי ישראל. במידות הטובות של ישראל, של יצחק, רחל, לאה, כמובן שהם מסמלים את המידות, הספירות, נו, אז מה, מי יודע, באמת, אם הוא לא צודק, הרבי מוויז'ניץ שאומר שהשם ישראל לא מתאים לישראל של היום, איפה הליכה בדרכיה, אברהם, שמירת הברית, שמירת הקדושה, יצחק, יעקב, האמת. נו, מעניין. בכל זאת, גם משהו חשוב בשמות של האבות, אמהות שלנו, שהם אברהם 5 אותיות, שרה 3 אותיות, 8, יצחק
ארבע אותיות, 13. מאברהם, יצחק ולאה, יעקב, ארבע אותיות, נוסיף את הארבע, 17, ושרה ורחל, רחל, חסרה כבר עשינו, יש לנו ביחד המאותיות, 26. כן? שם השם נקרא בך. אם כן, יסוד חשוב מאוד, ששם השם באמת הוא באבות ואימהות שלנו. מה שלא יאומן. גם מעניין שלוקחים את האותיות של יצחק, יעקב ואברהם, ארבע, ארבע ושלוש, שלוש וארבע וחמש, כן? יש לנו פה חמש, שמונה, 13, נכון? יעקב ארבע, יצחק ארבע, אברהם חמש, 13. וניקח את האימהות, שרה רחל, 6, לאה, 9, ורבקה, כן, שלחנו את רבקה, כמובן, רבקה ורחל זה עוד ריש, רבקה, עוד ריש, עם רחל ורבקה, גם 13. 13 של האבות, 1, 13 של האמהות, 1, 13 ו-13, ביחד 26, וזה מה שאמרנו, שהאותיות של האבות והאמהות זה 26, י' כו' כ', שלמות קדושת השם, שהתגלה באבות והאמהות שלנו, וכמובן גם 3 ו-4 שזה 7, 7 עצמו זה המספר של הספירות התחתונות, זה גם לא מקרה. אם כן, מה שאנחנו רואים פה, מה השורשים שלנו, וזו הצרה הכי גדולה. הצרה הכי גדולה, שהיום רוצים להתחיל מחדש, איך אמרו אותם ציונים חדשים שבאו לארץ, מפאי, משהו חדש נבנה. כן, חורטים את העבר, לא סלחת על העבר, נתחיל עתיד חדש ונשכח מהעבר. מה קורה אז? המילה אמת בעברית זה א' מ' ת', א' מ' ת'. עבר, א', הראשון, התחלה, מ', בינוני, מדבר, משחק, מדבר, ת', עתיד, תעשה. אמת זה עבר, הווה ועתיד. נו, שאדם באמת מאמין בעבר שלו, מתבלן טוב טוב בעבר, באבותיו, אבות אבותיו, וההווה, ומחבר את זה להווה, מתנהל וגם מכין את עצמו לעתיד באותו דרך, זה האמת, זאת האמת האמתית. אבל כשאדם חותך את האלף, את העבר, אין קיום למה שהוא עושה. מת, כן? ידוע, דברים בלי יסודות, בלי עבר, חס ושלום, אין להם עתיד. רואים את זה, הרפורמים הראשונים, שכמעט כל המצוות שאמרו לה, פה ושם קצת, אמרו זה לא מתאים לגרמניה, בחוץ ברחוב, ללכת בלי כובע וזה. לא, היום אז הרפורמים, כמעט מה הנוצרים. כן, כמה הלכו לאיבוד מהיהדות, הם כן, ככה זה. כשאין א', יש מת. אולי באנגלית זה make a mess of themselves. האנשים האלה שמנתקים את עצמם מהעבר, זה making a mess of themselves. כן, עושים... בלבול, בלגן, שתקראו למילה מס בעברית. בכל זאת, זו המציאות. וכן, רבותיי, חלק קטן מהדברים שאמרנו, בספרים שלנו, יש כל כך הרבה להרחיב על אות אחת. אפשר לכתוב גם ספר, מספר 6, האות ו. אבל מה שבאמת פה רצינו להעיר, שבאים ליום ירושלים, לדעת מה זה באמת ירושלים? כן, לא מקום של פסטיבלים, של... ריקודים, זה מקום של קדושה, מקום קדוש. כן, זה מקום ששם השם, אלופו של עולם נמצא שם.
ישראל, חלק מישראל, ישראל זה שרי כל. זה להיות ישר עם כל, זה להשאיר לה כל, כן, לא ברוויזיון, כן, להשאיר לה כל. זה מה שמת ישראל, זה מה שירושלים, והגימטריות של ישראל, וזה, לא נרחיב, אבל זה עולמות שלמים מסתתרים פה ומסרים חשובים. מה זה ישראל? כל מספר יש בו משמעות, כן? כל מספר זה ספירה. לכן שגימת הישראל זה 5, 4 ו-1. זה 10 ביחד, זה שלמות של 10 הספירות. גם כל דבר, 541. יש אותם ספירות לישמעאל, שהוא עומד נגד ישראל. ישמעאל ידוע. זה לעומת זה, ישמעאל, ישמעקל, כן? ישראל. גם יש בשניהם קל, ועל זה אמר בלעם, אוי מי יחיה מסומו קל, מי יחיה במצב ששני אומות שיש בהם קל, ילחמו זה עם זה, כן, ישמעאל וישראל. כל מה שמאוד מעניין זה, הגימטריה של ישמעאל, לכן זה אותם מספרים, 450 בערד, 451, גם בגלל שכל ספירה יש לה חיוב ושלל, וה-541, הסדר שלו, משמעותי, ו-451, לא נדבר בתוך זה, מה מסתתר במספר, אבל דבר אחד מעניין, 541, 541, גימטריה ישראל, ישמעאל גימטריה 451, מה ההבדל? 541, פחות 451, זה 90, מה זה 90? הגימטריה שאול צדיק, נו, מה זה מלמד אותנו? שחש לי שלום, שאין צדיק בישראל, כן? אז בא לישמעאל, אמר לי ארץ, גם לי מגיע, לא יאומן. איך כתוב? צדק, צדק, תרדוף, ומן תחיה בירש את הארץ. צריך את הצדק, את הצדיק, את הצדקות, את הטהרה, כדי לזכות בישראל. ולכן, לא יאומן, שעם ישראל שבאמת, כולם צדיקים, אבל כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. אבל בתנאי שיהיו צדיקים, שיהיה צדק בישראל. צדק של תורה, לא צדק של כל החוקים של אוטונומיה, כולל האוטומנים, כל החוקים שרחוקים מתורת ישראל. אז נקבל את ישראל שלמותה. אבל אם חס ושלום נחזיר את הצדק הזה, אז יבוא ישמעאל 451, יגיד גם לנו, זה לא מה זה. אם כן הצלן השם שבאמת, שביום ירושלים, שאמרנו שהמשמעות שלו מאוד חשובה, גימטריה אברהם, יצחק, יעקב, דוד, ממש המרכבה הקדושה, זה ירושלים, כן. ונזכה באמת, לירושלים זכינו בחסד במלכות, אבל כדי לזכות בדין של מלכות, שאף אחד לא יתלונן שירושלים לא מגיעה לנו, צריך באמת לשמור את הצדק, את התורה, ואז נזכה לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן.